כבוד הרב, אנחנו נזכיר כמה עניינים, כיוון שהיום קצר והמלאכה מרובה, וראש השנה מדבק בדלת. נשאר לנו בקושי פחות משבועיים, ואנחנו צריכים לדעת, נכון שיום ראש השנה כך מובא, שהוא יום טוב, ואוכלים ושותים, שמחים ומסתפרים, כמו שכתב רבי יעקב בעל התורים. כתב שיום ראש השנה לא, למה אנחנו, אין אנחנו דומים לאומות העולם. אומות העולם, כשיש להם משפט, אז בוכים ומתאבלים, לובשים שחורים, מתעטפים שחורים, והולכים ובוכים ועומדים למשפט. אבל אנחנו, עם ישראל, בניו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, מסתפרים, גוזזים ציפורניים, מתרחצים וטובלים, והולכים, כי אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יוציא לאור משפטנו. אבל אדם צריך לדעת שהיום הזה הוא יום דין. זה לא יום פשוט. המשנה אומרת, בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מירון. ויש כמה, שלושה פירושים בגמרא, שלושתם אמת. וכולם נזכרים בזכירה אחת. אצל הקדוש ברוך הוא אין זמן, הכל באותו רגע. באותו רגע את כל העולם הוא בוחן. ועוברים לפניו וחותם, כותב וחותם כל אחד ואחד למה. לכן צריך האדם לבוא למשפט, להכין את עצמו כמו שצריך. אז לא מספיק, למשל, אחד שאל אותי היום, תן צדקה, מחפר בזה? הצדקה מחפרת, אבל מחפרת, העיקר זה עם תשובה. בלי תשובה, לא יעזור כלום. וכתוב, תשובה או תפילה או צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. מה זה תשובה? תשובה, רבותיי, זה לפשפש במעשים. אדם צריך לשבת עם עצמו ולבדוק איזה עוונות הוא נכשל בהם, אפילו עוונות שנראים קלים, מאחר לבית הכנסת, מאחר לשיעור, מתנהג לא בנחת עם הבריות, לא מאיר פנים לכל אחד. אחרי זה הדרך. וגם, ואני אעמוד קצת שאתם נוכל לראות אתכם, וגם זר בקדושת בית הכנסת. רבותיי, בזמן האחרון, אני לא אומר עליכם, אתם אנשים צדיקים, אבל בהרבה מקומות המנהג, מביאים בית הכנסת, באים בבוקר, שותים קפה, שותים חלב, שותים תה, עד כדי כך אחד שאל אותי, אם עד מחד יוצר, הוא יכול להמשיך לשתות קפה. מה אתה עוד שואר בבית? אל תבוא בבית הכנסת. זה פה לא בית קפה. מתי היה דבר כזה? הרי דורות שלפנינו, יושבים ימים ולילות, ועושבים ועוסקים בתורה, בתפילה. ביום כיפור, יעלה על הדעת שאדם יביא קפה וישתה ביום כיפור? שותה זה. לא בטף, שותה בטף. אז זה השם הצילנו. לכן צריך להיזהר, קדושת בית הכנסת, עננו גדול מאוד, שישב האדם בית הכנסת במורה, בפחד, שצריך להתהלך. אפילו דוד המלך, למה קרא לאחיתופל? רבו, אלופו ומיודעו, שנאמר, ואתה אנוש כערכי, אלופי ומיודעי. כבר אומרת שלושה דברים לבד מהאחיתופל. אחד מהם היה נכנס דוד המלך, היה מלך, נכנס בקומה זקופה לבית הכנסת. אמר לו האחיתופל, כתוב בפסוק, בבית אלוהים נהלך ברגש.
פה רבותיי, הבית הזה זה בית של הקדוש ברוך הוא. כמו הרמב״ם כותב, כמה צריך לפאר את בית הכנסת. מה שאדם עושה, לא עושה בבית, אסור לעשות בית הכנסת. למשל, לפעמים מקשקש, תולה כל מיני נערות שלו, המקום בבית שלך, בסלון, אתה תתלה מודעות? לא. איך אתה דואג שהבית שלך יהיה יפה, נקי, צבוע, מסודר, מרוהט, ריהוטים יפים, תאורה נפלאה? ככה בית הכנסת צריך עוד יותר. לרומם ולפאר בית אלוהינו. גם ידוע שמי שנזהר בבית הכנסת, מוחלים לו את עוונותיו. כך כותב הרב ראשית חוכמה. שאם אדם חדנה חטא לקדוש ברוך הוא, יפייס את השם יתברך. במה? בזה שתורם היכל יפה, תיבה יפה, פרוחות נאות, ריהוט טוב. כן, זה הדרך. אז צריך, ולא העיקר שיפאר אותו, ואחר כך לא יבוא, לא יתפלל, או יתפלל רבע תפילה, חצי תפילה, ויעשה מזה כך. לא, אלא יבוא באימה ויראה מתחילת התפילה ועד סופה. זה מכפר. זה מכפר. לכן היו נוהגים ביום הכיפורים, היו נוהגים להישאר, כמובן בראשונים עוד, מעריד מביא את המנהג, שהיו נשארים בליל כיפור כל הלילה בית הכנסת, והיו ישנים שם. אפילו שאסור לישון בית הכנסת, אבל זה משום שמירה. אלא הם כמה טעמים בדבר. אחד, לא הולכת לבית וידברו חלילה דברי חול. לפעמים האישה או בני הבית או שכנים באים, מדברים איתו דברים בטלים. וזה אסור. אז וכן, גם היו מפחדים, כיוון שהם היו נוהגים, כתוב שלהרבות אורה בבית הכנסת. בזמנם לא היה אור החשמל. מה היו עושים? כל אחד מביא נר, מדליק אותו. היו חוששים שלא יהיה שריפה, שיש הרבה נרות ביחד. מי יודע מה יכול להיות? אז היו שוכבים שמה לשמור. מתחלפים ביניהם בשמירה. אז זה אחד הטעמים שהיו יושבים ילדים בית הכנסת, שומרים, אבל לא יוצאים בית הכנסת. יום כיפור כולו קודש קודשים, ואין שום שיחה בטלה חס ושלום, אלא כל רגע ורגע יושב ויעסוק בתורה. למה? תראו רבותיי, שעשרת ימי תשובה, לא רק עשרת ימי תשובה, גם ימי אלול הם חשובים מאוד מאוד. צריך להיזהר בימים האלה, לא לבזבז את הזמן, לא בחדשות, לא בכל מיני דיבורים, אלא רק בעבודת השם יתברך ולהוסיף עבודת השם. כך היה מנהג בירושלים, רב חידה מביא, שלא היו הולכים לעבודה כל החודש. היו חוסכים כסף מלפני כן, ומזה היו מתפרנסים במשך חודש אלול. כך היה מנהגם. כן, אבל אני מאוד מציע, מי שרוצה לשתות, ישתה בחוץ. אני, זה דבר אחר, כיוון שאני צריך לדבר, אז אני חייב שיהיה לי, לא. חייב שיהיה לי קצת שתייה, כדי שאוכל מחילה, מים מהברז, מחילה, ביקשתי. אז בקיצור הדברים, כך אדם ישמור את עצמו. בית הכנסת התנהג באימה, ביראה, ברטט, בזיע, בחלחלה. אז דוד המלך היה נכנס בית הכנסת. דבר ראשון, כך לימדו אותנו שאין עוד קטנים. שם ידו על הימנית על המזוזה ומשתחווה. שנאמר, בבית אלוהים נהלך ברגש. יותר מזה, רבנו הארי. הוא בעצמו היה נזהר מאוד בקדושת בית הכנסת. היה נכנס ואומר את הפסוק, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, שתחווה אליך קודשך ליראתך. והפסוק הזה מובא בזוהר הקדוש. זה פסוק תהילים, אבל מובא בזוהר הקדוש. זוהר הקדוש כתב
שבזה הוא מתחבר עם שלושת האבות. איך? ואני ברוך הסליחה, חסד זה אברהם, שנאמר, תיתן אמת ליעקב, חסד אברהם, אבוא ביתך. אבוא ביתך, אשתחווה לחלקות שלך, זה כנגד יעקב, שהוא וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים, זה שער השמיים, שלום פרשים. למה פחד יעקב שהתעורר? ויכעס יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, אמר, אוי ואבוי, אני ישנתי במקום קדוש, ולא ידעתי. אני ראיתי מקום, לקחתי אבנים, שמתי, וישקע במקום ההוא. והנה, כשראה את החלום עם הסולם, הבין, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. פה השער שכל התפילות של ישראל עולים, התפילות עולות למעלה. אז מיד קיבל פחד. זה שאומר, שבא עליו השלום לבית השם, דוד המלך, היה משתחווה ונכנס באימה, ביראה, ברטט ובזיע. זה כתב הרב ראשית חוכמה, אחד התיקונים לנפש לפני יום הכיפורים, כדי שנכתב ונחתם בספר חיים טובים. צריך האדם לדעת שביום הזה פותחים את מעשיו, לא רק ביום, מיום ראש השנה. בודקים את מעשיו, בודקים כל מה שעשה. מחילת, יש פה מקומות לשבת, בואו לכאן. יש מלא מקומות. מחילה. אז בודקים את מעשיו, והכל רשום שם, יש ספר הזיכרונות, שכתב הרב אמנון ממגנצה. איפה אתם? בואו לכאן, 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 לכאן. כאן, נראה אתכם. ברוכים הבאים. ברוך אתה, אדוני, אלוהי מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז הוא רבי אמנון ממגנצה כתב, תפתח את ספר הזיכרונות, דברותיי, כל מה שעשה האדם בשנה האחרונה, מליל ראש השנה שעברה, האחרון, כולל כל הימים, בכל השעות וכל הרגעים, מה עשה כל אין, איך אנחנו אומרים בתפילת במוסף בראש השנה? אתה זוכר מעשה עולם, ופוקד כל יצור קדם. לפניך נגלו כל תעלומות והמון נסתרות שמבראשית. כן שכחה לפני כיסא כבודיך. אז הוא הכל זוכר. ומה חותמים? כי זוכר כל הנשכחות אתה. מאזין תרועה ואין דומה לך. שאלו המפרשים, ודאי, אמרת כבר בהתחלה, אתה זוכר כל המפעל, אין דבר נעלם ממך. מה זה זוכר כל הנשכחות? כתב רבי יונתן עליו השלום, פירוש נפלא מאוד. אומר, יש אדם, לפעמים, תרם איזו תרומה לבית הכנסת, או תרם לאיזה חתן, הוא זוכר את התרומה הזאת, כל הזמן, מזכיר מדי פעם, אתה רואה את הכנסת הזה, אני מי תרם את העמוד הזה, את התיבה הזאת, אני. 40 שנה עבר, 50 שנה עבר, הוא ממשיך להזכיר. זה הוא זוכר, הקדוש ברוך הוא לא זוכר לו את זה. אבל מצוות שעשית ושכחת מהן, נגיד, נתת צדקה פה, צדקה שם, ולא עשית מזרש, ואתה לא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני נתתי צדקה, אני עשיתי, לא. למדתי תורה, למדתי כל היום. אל תגיד למדתי. תגיד, אני השתדלתי ללמוד, הלכתי ללמוד. למה אם תגיד למדתי, יבדקו את כל השעות שלו. כאילו, הנה, פה הפסקת באמצע, פה דיברת עם ההוא, פה חשבת על מחשבה אחרת, פה הסחת את דעתך, ואז לא יגמור. השתדל. אני זוכר, לכם היה גאון גדול בירושלים, הרב יוסף שרבני, זכותו תגן עלינו. יום אחד הייתי הולך, היה ערב פסח, יום לפני ערב פסח, י"ג.
אני הולך בשוק לקנות מה שנשאר, דברים אחרונים לבית. פגשתי את הנכד שלו, הרב בן ציון אתון, ראש ישיבת ראשית חוכמה. אמר לי, סבא שלי שוכב בשערי צדק, זה היה שערי צדק אז ליד השוק. ואני לא יודע מה איתו, אמרתו אני אלך לראות אותו. היה לי איזה סל ביד, הלכתי. הלכתי, ראיתי אותו, שוכב, הוא היה כבר, נראה לפי העיניים, היה נראה חציו בעולם הזה, חציו בעולם הבא, אבל בהכרה, מדבר. אמר, אני מבקש, קרא לי, היה אוהב אותי, עודה לחיים. אמר לי, אני מבקש ממך, תשמור, שלא יגידו עליי שאני למדתי תורה, שקצרו בהספדים. יכולים להגיד שהשתדלתי ללמוד תורה. הוא היה ידוע כשקדן גדול, עליו אמרו ביום שנפטר את הגמרא, משמת רב יוסף בטלו השקדנים. אחרי זה ביקש שיכינו עפר לשים על העיניים, ביקש שעשו לו עטרה, כמה דברים ראיתי, זה היה משהו מבהיל. אחרי שעה חזיר את נשמתו לבורא, בלילה הספידו אותו. אז לא קימו בדיוק את הדברים, קרה איזה מקרה לא טוב באמצע הלוויה, אבל איך שיהיה, תראו אדם צדיק לא מחזיק טובה לעצמו. למה? בגמרא כתוב, שלחו מיתם. איפה זה מיתם? הגמרא נכתבה בבבל. תם זה שם. שלחו מיתם, שלחו מארץ ישראל. איזה הוא בן עולם הבא? מי נקרא? בין עולם הבא. מה? אנחנו אומרים כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל. מה אתה אומר איזה? לא. אומר רבנו ארי, כל ישראל יש להם חלק. יש אולם גדול ויש כיסאות לכל אחד ואחד. אבל יש לו חלק לעולם הבא. יש לו וילה שם. איזה גבעה, איזה בית מפואר, איזה מלאכים משמשים לפניו. רואה אורות, רואה את האור של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא בן עולם הבא. כמו שבן אצל אבא נכנס תמיד ויוצא, נכון? אבל חלק זה חלק. אז עכשיו איזו שותפות, איזו מניה, זה משהו אחר. איזה הוא בן עולם הבא? שייף עיל, שייף נפיק. נכנס לבית הכנסת באמה. יוצא, לא רק בית המדרש גם. באמה, לא בצעקות, לא ברעש. צריך להרגיע את הילדים, רבותיי. זה אחד הדברים שהדור שלנו חסר. שהילדים אין להם מספיק אמה, כי אנחנו לא חינכנו אותם, הם לא אשמים. אין להם אמה מבית הכנסת. צריך ללמד את הילדים להיכנס לבית הכנסת באמה, ביראה, ברטט ובזיע. זה בית השם, השכינה פה. אז שאיף עיל, שאיף נפיק. וגריס באורייתא תדירה. כל הזמן לומד, אפילו תהילים. לא משנה, לומד. ולמה חזיק תיבותה לנפשי? ולא אומר, אני עשיתי. שותה. לא מדבר. אומרים לא, אומר, לא עשיתי כלום. היום, למדת? לא. הגמרא לא אמרה מסכת ברכות, מותר לשקר. לא לשקר, לשנות, זאת אומרת, צריך להגיד, במסכתה, בפוריה ושפיזה, מסכתה, למדת מסכת חולין? לא, לא, לא למדתי. אני יודע שהוא יודע את המסכת בעל פה. לא רוצה להגיד שם. למה? אמרת, כן, בשמיים יבואו, יגידו לו, בוא נבחן אותך. פה הדף הזה, פה השורה הזאת, פה נבחן. אדם הכי טוב, לא משבח את עצמו בשום דבר. להפך, אומרים עליו שבח מצטער. אומרים עליו גנאי, דבר. זה מכפר העוונות. זה מעלתו גדולה מאוד. אז מכאן למדנו כמה מעלה. רבנו יוסף חיים מביא מעשה. שמה, היה בדור, היה יום אחד, איזה יהודי אחד, שבא לבית הכנסת, אמר, יש לי שכן, הוא בחור צעיר, יתום, היה יתום מאימא, עכשיו לא עליכם, מת אביו.
עכשיו הוא צריך להתחתן, מצאו לו כלה, אבל אין כלום. מסכן, מאיפה, מי יעזור לו? מי יתמוך בו? מאיפה בית? מאיפה ריהוט? מאיפה כלים? וכו' וכו' וכו'. אז בא לבית הכנסת האיש, שכן שם בשבת, ואמר, רבותיי, שחתן יתום מאבא ואמא, וידוע כמה מעלתו גדולה מי שמגדל יתום ומחיה אותו. מי רוצה להתנדב? פתאום קם עשיר אחד, אמר עליי הכל. וכמו בן, אני לוקח אותו וכאילו הבן שלי. ולא האמין, היתום היה שם. והנה, במשך השבוע, קנה לו בית, קנה לו רהיטים, קנה לו כל מה שצריך. ולא רק זה, חליפות, בגדים, מה שצריך, ועל הכל הלך, דאג לו לחתונה, שיהיה חתונה מפוארת, כמו בין מלכים, שלא יהיה שונה. יהיה לו ירגיש הכי טוב בעולם. שמח אותו, שמחה גדולה. והיתום הזה, כל בוקר שהיה קם, מתפלל אחרי תפילת שחרית, עומד מול ארון הקודש, אומר, ריבונו של עולם, אני מברך את העשיר הזה, פלוני אלמוני, שככה עשה לי, ככה עשה בשבילי, תזכור לו את מעשיו. ביום שבת היה עושה לו מי שברך, בספר תורה, בזה, והוא היה תמיד חכם. היה משבח אותו כל יום. משבח, בלי סוף. טוב, והנה, יום אחד, אומר רבי יוסף חיים, העשיר הזה הולך בדרך. ורואה את אליהו הנביא בא מולו. אמר לו, מי אתה? אמר לו, אני אליהו, תשבי. וראה, יש לו ביד ספר. אמר לו, מה יש לך בספר? אמר לו, בספר? פה כל הנדיבים שתרמו צדקות רשומים אצלי בספר. אמר לו, אתה יכול להראות לי? אמר, כן. פתח את הספר, רואה בראש העמוד, כתוב שם איזה השם של עני אחד, הוא בראש העמוד. עני אחד, הוא מכיר אותו, גר באיזו שכונת עולי, לא שווה כלום, פלס אין לו, מיל, אין לו שום דבר. והוא מחפש את השם שלו, לא רואה, הופך עוד דף, הופך עוד דף. בסוף רואה, בסוף שולי הדף, באותיות קטנות את השם שלו, שהוא תרם לחתן את ההוצאות. זדעזע. קם כולו חרב בו. אני אומרים, עולם האמת. הוא אומר, אני נתתי כל כסף שבעולם לבחור הזה. חיתנתי אותו ועכשיו יש לו ילדים ואישה. והוא חי, עמי מנוחות ינהלני. אני פרנסתי אותו, אני מפרנס אותו. הוא אני רשום ככה בשולי הדף, בסוף הספר, ליד הכריכה שם. פתחתי את הרשימה. וזה עני אחד. מי זה העני הזה? טנטה. הלך פגש, הלך אצל הרב. אמר לו, קרה ככה מעשה. אני לא שקט, אני לא רגוע. מה זה? אומר לו, יוסף חיים, מה זה תשמע? בוא, אני אחקור. מי זה העני שרשום בראש הרשימה? מה המעשה שלו? הלך חקר, קרא אותו. אמר לו, אתה מימיך הצדקה, איזה משהו? לא, מה לא, אני עצבי, הוא עצבו, אין לו פרוטה לפרוטה. בקושי מפרנס את בני ביתו. לפעמים יש להם רק לחם ומים. למה אתם בחוץ? בואו! בואו בפנים, כאן יש מקומות, סדרו להם מקומות, נו, חברים. פה, מול, אני רוצה לראות אתכם. כאן, הכל ריק, ופה, שם אתם ממלאים. בואו. נו, כנסו, חבוד. שמחה יש לשם מתברך על כל יהודי שבא ללמוד תורה. בפרט בימים האלה, אנחנו צריכים זכויות. יש כל יום 1,000 חולים ברמינן. צריך להרצות את המגפה. אשריכם, העולם עומד עליכם. אז בקיצור, מה היה איתו? הוא אמר לו, לא נתתי צדקה. אולי תזכור איזה פעם, אומר לו החכם,
עזרת לאיזה מישהו שהיה במצוקה. לא, לא היה לי. אני אין לי כסף, מאיפה? בסוף חקר אותו, חקר אותו, חקר אותו. זכר, אמר כן, נזכרתי. הוא שכח אפילו. אבל אני נזכרתי. היה איזה... יש לי השכן שלי, אני מרוד. השכן הזה מסכן. אשתו חלתה. נח אצל רופאים, לא מצאו תרופה. סוף דבר, חוץ מתכם, מצא איזה רופא אחד, אמר לו, אני ארפא אותה. אבל, תדע, כסף לטיפולים אני לא אקח. אבל מה כן? אני צריך דמי התרופה עצמה. כמה עולה התרופה? זו תרופה יקרה מאוד. שאל אותו, זה אמר לו, הכי זול אני יכול להשיג לך, 10 דינרי זהב. תרופה תהיה שווה 10 דינרי זהב. זה מאיפה יביא 10 דינרי זהב? הלך מסכן העני הזה. כתוב באיוב, אור בעד אור, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אם אדם רוצים להציל את החיים שלו, מוכן למכור את כל מה שיש לו. אפילו את הבגד שעלה. אז אסף הלך מחר מה שיש לו, כל מה ש... והגיע 9.5 דינרים. חסר חצי. הלך לרופא, אמר לו, זה לא עזור, לא ייתנו לי. זו תרופה יקרה מאוד, לא ייתנו לי אותה, בני 10, לא עזור. ואני, הרופא עצמו מסכן, היה עצמו מתנדב גם כן. אמר, הוא לא יכול. חזר הביתה, שר וזייף. ואתה מה לעשות? עכשיו חיי אשתו על כף מזניים, יש לו ילדים קטנים בבית. מה יעשה? עכשיו, פגש אותו השכן. אמר לו, שום על הכליון, מה קרה לך? אני ראיתי אותך היום, חוץ מכם, עצוב וזה. בבוקר היית עצוב, עוד פעם עכשיו אתה עצוב. כתוב דאגה בלב איש, שיחנה. אה, שב. ילד, ילד, לא לשחק פה. בית הכנסת מתנהגים בפחד השם. אתה יודע, השם נמצא פה. סגור, סגור את הספר, סגור את הספר ותקשיב. קיצור הדברים, אמר לו, אז אני, מה אני אעשה? סיפר לו, פה לשם, אמר לו, כך וכך, קנה תרופה, השיג 9.5 דינרים. אמר לו, 0.5 דינר, טוב, אתה יודע מה? אני צריך לחתן את הבת שלי עוד שנה, ואני אספתי כסף. אספתי, פרוטה לפרוטה, יש איזו קופה בבית. אני רואה כמה שיש שם. בדיוק היה לו. עוד 0.5 דינר, נתן לו את 0.5 דינר הזה והשלים לו את חייו, חיי אשתו. הלך זה סס ושמח אצל הרופא, אמר לו, הנה 10 דינרים, מיד הרופא השיג לו את התרופה, נתן לאשתו משך חודש, כל יום כפית, כל יום זה, והיה עד שהתאפה. ושום אדם בעולם לא ידע מזה. שום אדם. אמרנו, שאיף עיל, שאיף נפיק, גריס בורית את הדירה, ולא מחזיק תיבותה לנפשי. אמר לו רבי יוסף חיים, תשמע, ראית אותו בראש הרשימה? זה לא הולך לפי מספר כמות כסף שנתת. אתה אצלך הכסף, זה כמו חול. חול על שפת הים. זה לא נחשב מאומה. גם אם תיתן מיליון, זה לא נחשב כלום. אבל זה העני הזה שעזר לשכן שלו, נתן לו 0.5 דינר, זה כל הכסף שלו, שלהציל את החיים של האישה. אז הציל חיים ממוות, זו מצווה שאין דוגמתה. לכן הוא רשום בראש הספר. אבל אתה, נכון, נתת סכום גדול, אבל החתן הזה כל יום מברך אותך. כבר כל העיר יודעים
שעזרת לו, קנית לו בית, קנית לו רהיטים, למי לא סיפרת? והוא החתן עצמו משבח ומפאר ומהלל אותך יום ולילה. לא. לקחת את שכרך בעולם הזה, אז שמו את השם שלו בסוף הספר. מכאן דם בלבד. כמה חשוב. לכן לא סתם הוא עושה צדקה בסתר. לתת צדקה בנחת. יש מעשה בגמרא, רבי יוחנן, היה יושב בית המדרש. והנה נכנס עני. יצא איזה עשיר אחד, וראה את העני הזה, יודע שלו ילדים. ראה אותו שר וזייף, אמר לו, אין לי כסף, אין לי אוכל. עוד מעט חגים, מה אני קונה, מה אני זה. הלך, הוציא דינר, זהב, נתן לו לעיני כולם. זה אני ביישן, זה לא עניים של היום, אלה שמסתובבים בבוקר עושים ככה. אלה זה מחלה, אתה מכיר אותם? יש אחד, אשתו אמרה לי, אפילו באמצע הלילה שהוא ישן הוא עושה כך. זה מחלה, היד שלו מקפצת לבד. וכמה שקונה, כמה שאוסף, רוצה עוד. אחר כך מת, לא נשאר כלום. אני מכיר אחד, היה אוסף צדקה. לא רוצה להגיד, לא משנה איפה, בלי פרטים מזהים. היה אוסף, בלי סוף. ביום שחלה, פתאום נכנס לו לכם לבית חולים, מיד פרצו הבנים שלו, כולם, כל אחד יש לו עושר. פרצו לבית, מצאו שקים. רבותיי, אני מכיר את הסיפור מקרוב ואת בעל הדבר. שקים מלאים שטרות כסף. מזמן הבריטים ועד ימינו אלה. פתחו לריב, בא איזה אחד חשוב, אדם חשוב, מפורסם, לא אזכיר את שמו, הוא עצמו ישב רשם כל הכספים ושמר אותם אצלו כדי אחר כך לחלק אותם איך שצריך. אבל זהו, אלה מעושים צדקה, זה אדם צריך להתפלל שיזמין לו השם עני הגון. כמו זה, שבא לו השכן, שהיה חסר לו חצי דינר, אבל בזה ישלים את נפשו. הציל חיים של אישה ממוות, אם לילדים. אבל הוא פרסם אותו, נכון שהוא עזר לחייתו? לא, אין בזה. אבל כיוון שכל הזמן משבח, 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 נתן שכרו בעולם הזה. לכן רבי חיים ויטל כותב בשערי קדושה, שיזהר האדם לא לפרסם את המעשים שלו, גם את התורה שלמד, לא לפרסם. למה? הוא כותב דברים קשים. הוא כותב לא רק שלא יקבל שכר, אלא יקבל עונש. למה עונש? למה התורה? אומר כי את השכר הוא כבר קיבל בעולם הזה. חיבדו אותו, מכבדים אותו כולם, משבחים אותו, מהללים. אבל מה נשאר? אז הוא החזיק, קיבל גאווה. מתחיל להרגיש שהוא איש הכתיר, אומרים, איש חשוב. אדם, תראה איך מדברים אלייך, אני איזה. הוא שכח שהוא בעצמו אומר כל יום ונפשי כעפר לכל תהיה. הוא צריך להסייר. וגם שאומר את זה, התכוון לכך. יש מעשה, היה תמיד מרן עליו השלום מספר אותו, על רבי יונתן אייפשיץ. פעם אחת הזדמן לאיזו עיר בברלין. הוא היה גר בפראג, פראג זה בצ'כיה. אז הוא הזדמן לגרמניה, לעיר ברלין. הוא היה לשם, והגיע יום כיפור בדיוק. בא לבית הכנסת, בערב יום כיפור, מנחה, פלי מנחה גדולה. בא להתפלל מנחה, הלך, נכנס ככה בשקט, שאף אחד לא הרגיש, ישב שם, מצא איזה זקן אחד, יושב עם סידור, ישב לידו. והוא רואה את הזקן הזה, גרמני. הוא לא יודע לשון הקודש, כי לא היו מדברים שם בעברית, מדברים בגרמנית.
אז יש לו סידור, עמוד אחד כתוב בלשון הקודש, עמוד בגרמנית. והוא קורא ובוכה, הוא קורא את העמוד השני. עכשיו עמד לידו רבי נתן אישיץ, ראה שהוא מתפלל, והרי במנחה תקנו לנו חכמים, כך גמרא אומרת, להתוודות. למה? פני שהיו בזמנם, היו אוכלים סעודות מיוחדות בערב יום הכיפורים. אז היו אוכלים בשר, דגים, עצמות, השם יחס ושלום יחנק באמצע הסעודה, וחלילה, חלילה, יקרה לו משהו, הוא לא אמר וידוי לפני כיפור. לכן תקנו לנו לומר לפני יום הכיפורים וידוי. זה ראה הרבי נתן את זה, את הגרמני לידו, מתפעל. קורא על חי שעתן לפניך בסתר, וקורא את זה בלשון גרמני. חי שעתן לפניך בגילוי הריאות גרמני. וכאן זה הדרך. אחרי זה הגיע לתפילה בסוף, אלוהי, עד שלא נוצרתי, אני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי, והיה בוכה, דמעות. עפר אני בחיי, קל וחומר במיטתי, הרי אני לפניך, השם אלוהי, ככלי מלא בושה וכלימה. מבקש, עמי, באיזה מילים, ואיך אומר את זה, באיזה טעם, באיזה יופי של ניגון ותחנונים ולשון. טוב, והנה, בסיום תפילת מנחה, באו גבאים, אומרים, סליחה, אתה רב יונתן אייפשיץ. למה לא אמרת? אמר, מה? דיברתי, מתפלל פה, מה אתם רוצים? איפה כבודו מתפלל ללילה? אמר, פה אני בא. אנחנו רוצים לסדר לך מקום ביד ארון הקודש? אמר, לא. אני רוצה לשבת ליד זה הזקן הגרמני שישבתי לידו. איפה הוא יושב? אני יושב לידו, כי אני אשמע את התפילה שלו, ואני הלב מתעורר. כי עיקר התפילה זה כוונת הלב. זה עיקר התפילה. לא אמר בן העזר לתלמידיו, בן העזר הגדול, שאתם מתפללים, ויודעים לפני מי אתם עומדים. אז טוב, פלל בלילה, איזה תפילה, אוי אוי. ועשה ליחות, ועשה בוכה. ורבי יונתן בוכה איתו. לא שהוא היה צריך אותו, אבל מרוב הרגש, התפלל מתוך רגש. טוב, עברה הלילה, נהיה בוקר, אתה מתפלל שחרית. פלל שחרית, כל התפילה, אותו דבר. והיה בידוי לרבנו נוסים, בחזרת השעץ. וואי, והכל בגרמנית הוא קורא ובוכה. ואם באת לצרפני, כי מצרף כסף לא יישאר ממני מאומה. בושתי וגם נכלמתי, כי נשאתי חרפת נעוריי. ואם אתה דן אותי כמעשיי, עד אליי לי, אוי עלי, אוי על נפשי. איזה בחיות. רבי יונתן בוכה איתו. ככה היה בוכה. קיצור הדברים. אחרי זה הגיע קריאת התורה. בא הגבאי, שזה הגרמני, יושב ליד רבי יונתן, אז הבין שהוא איש ירא אלוקים וחשוב, והרב מכבד אותו. אמר לו, בוא, תעלה. אתה תעלה רביעי, נתן לו. תעלה רביעי. אני אעלה רביעי? משוגע. אין לך שכל. אני אדם מבוגר. אני ותיק פה בית הכנסת. מפתיר לא נתת לי. שישי לא נתת לי. יש שש עולים. ולא שלישי. תן לי רביעי. תתבייש לך! אתה להגיד לו מילים. אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה? זה פנוי. מה זה מה אתה רוצה? אתה מצלצל באנשים. תתבייש יום כיפור היום. צועק עליו. עמד רבי אתה, נבהל? זה יכול להיות. זה היהודי הזה עכשיו, הוא היה מתפלל.
הרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה. היא רצון מלפניך שלא החטא עוד מה שחטאתי לפניך מחוק ברחמיך הרבים. איך צועק, שתק, סוף, בדם, לא עלה והתרכז על הגברי, כל הקריאת התורה היה מדבר עליו. שוטה, מי שם אותו כאן, מי שם ושופט עלינו, תן לי רביעי לעלות, תן לי כך. טוב, פללו מוסף, עוד פעם אותו דבר. פלל, ככה עם תחנונים, דמעות, הכל היה. גם עוד תפילת מוסף, יודע, הגבאי, יש הפסקה חצי שעה. אפשר לנוח בחוץ, יש ספסלים, יש זה, מי שרוצה לשכב, גם יש להם איזה עיקריות, מי שחייף, חלש. טוב, יצאו. הלך הזקן הזה, גם ישב שם בחוץ, לנוח. בא רבי ינתן, ישב ליד אמר שלום, אדוני, אני שמח לראות אותך, אני ככה, אני ככה. אבל תגיד לי, יש לי שאלה, אני יכול לשאול, אל תכעס עליי, מה כן? אומר, אני שמעתי אותך איך אתה מתפלל, איזה מילים. איזה יופי. איזה מילים. ואתה בא, כעת הגבאי נתן לך לעלות רביעית, גדלנת אותו צעק לה. מי הגבאי המשוגע הזה? חצוף השוטה הזה? אבל לא, אבל אתה אמרת, הרי אני נפשי כעבר לכל תהיה, הרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה. וכן, זה אני אמרתי ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אבל מול המשוגע הזה אני אדרוך עליו. אוי ואבוי, אמר רבי נתן, עכשיו למדתי. עכשיו למדתי, יכול אדם להיות הכי צדיק ולהגיד מילים, אני אפשי כעפר ואני כך ואני כך ואני... ואחרי זה, כשבא למעשה בן אדם לחברו, אשר לא ידע את יוסף. אומר, מכאן אדם ילמד מוסר, אז כן. איך הגמרא אומרת, למה בא השופר בראש השנה? לפשט הקמימות שבלב. יש בלב כל הזמן מחשבות אבן, מחזיק מעצמו, הוא לפעמים מקפיד בבית, אם אשתו לא עשתה את מה שהוא צריך לעשות. זה, איך אמר עליו השלום, רבי חיים בן עטר, ולפניו כתבו את זה, עוד ראיתי עוד, שכתבו את הפירוש הזה, במובן במעם לועז. למה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, אז הוא אחרי זה, לא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו, מה עשה? הפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישם. ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתנה. למה צריך להפיל תרדמה? למה? זה ניתוח? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ניתוח בלי כאבים. הוא כל יכול! יש בגמרא, היה תנא אחד והיה כהן, והבן שלו היה רופא. אז היה צריך, השם הצילנו חוץ מכם, חוץ מכל ישראל, לכרות לו את הרגל. בא לחתוך, והבן שלו כהן, עכשיו השאלה אם יתאמה כעת לעבר, אפילו עבר מתאמה. אז היה ער, וחתכו לו את הרגל. כשהגיע לנעימה האחרונה, אמר לבן שלו, תצא בחוץ עכשיו. אתה כהן, תצא. אז תאר לך איזה, מזמן הגמרא היה להם כל מיני סמנים, כל מיני דברים שהיו סמים כדי שלא ירגיש כאב. אז ישנו בגמרא, רבי אלעזר בנוש רבי שמעון בר יוחאי, לא כך היה, שקרא את הכרס שלו והוציא משם את החלב, את השומן, ושם אותו בשמש, וראה שלא נרקב. אז מה עשה? ישב בביתה דשישה, בית משייש והכל אטום, כבר ידעו, אז ידעו את הכל. היום מתארים לנו חיידקים, מגפות, תראה בגמרא בכתובות. טוב, היה חולה רעתן, מה זה חולה רעתן? ראשי אומר, היה זבוב של חולה רעתן. היה חס ושלום, חוץ מכם.
זה דלקת קרום המוח. עכשיו, הדלקת הזאת מדביקה. מה אומרת? כל מי שיושב באותה שורה שהאוויר בא מהחולה לכיוון ההוא, כולם בסכנה. היזהרו בזבובים של בעלי רעתן. אפילו זבוב היה עליו. אחר כך בא, עומד על השני, יכול להדביק אותו. אז אנחנו רואים בגמרא, יש הרבה זה. תראה, רבנו הארי צועק על מה שכתוב, נקרא את זה בשבת, שיהפוך הכל לברכות. ידבק השם בו, חוץ מכם. מה זה ידבק? הוא אומר, זה אדם בורא מזיקים בחטאים שלו, והמזיקים האלה נדבקים בו. לכן קוראים לזה הדבקה. כך רבנו הארי כתב לפני 500 שנה בשער הכוונות, שם בדרוש של פתאום הקטורת, נאמר קטורת נגד זה. אז אם כן אתה רואה מה? קיצור הדברים. אז איפה אני הייתי? מה דיברנו קודם? אדם הראשון. אדם הראשון, זקן המצוות. אז אדם הראשון, למה הפיל עליו תרדבה? משיב, שהאדם יהיה חכם בבית לפעמים, רואה אישה או מישהו עושה דבר לא טוב, לא מתאים לו, יעשה את עצמו ישן. שזה ברא הקדוש ברוך הוא את חווה, כשאדם היה ישן, לרמוז לו, אתה, מה שאתה תראה בבית, שתוק. רק דברים שנגד, למשל חילול שבת או זה דבר אחר, תגיד אחר כך, גם זה לא מיד, אחר כך יהיה בלגן. היה עליו השלום רבי בן ציון הבא שאול היה אומר, וכמה אחדים בעלי תשובה בעיקר, שהיו, אז הם היו חמים, הוא לומד הלכות שבת, הלכות צוחת, הלכות בורר, צועק, אומר, אשתי ככה עושה, אומר, תשמע רגע, אם אתה תראה את אשתך עושה בבית איזה דבר בשבת נגד ההלכה, אל תצחק עליה. למה? אם אתה תגיד לה שהיא מחללת שבת והיא ככה עשתה, היא תגיד לך, אתה עברת על עבירות ומיתות בדין ועל מה לא תגיד עליך. אז לא תגמור, אתה תשתוק. אחרי שעה שהיא תהיה ככה רגועה, אכלתם, שתיתם קצת, סיפרת לה איזה בדיחה, איזה סיפור, תגיד לה, מה דעתך, נלמד קצת איזה סעיף בשולחן ערוך? תגיד לה, לא רוצה לשמוע לך, אולי אין דבר, אין. רק מילה אחת, קורא לה את ההלכה הזאת, ועוד הלכה. ככה תכניס לה את זה, ככה בנחת. דברי החכמים בנחת נשמעים, אומר אנשך, דברי החכמים בנחת נשמעים. אתה עושה פסיק, אם אתה מדבר בנחת, אז זה נשמע. אבל אם אתה מדבר בתקיפות, זועם, לא ישמע. רק מה, הרמב״ם כתב, שאם יש אחד שהוא מורד, עושה במרד, ובא, אז זה הקהה את שיניו. לכן שאלו אותי, למה צעקתי על ההוא, השוטה, שבא באמצע השיעור, התחיל לצעוק על הרבנים. אני לא בשבילי צעקתי, בשביל הרבנים. צועק על כל הרבנים. למה הם עושרים, למה זה? אז אמרתי, שום שוקע. זה צריך להקהה את שיניו. אחר כך אמר לי רופא אחד גדול, אמר, אם היו כל הרבנים ככה, היה הכל בסדר. אז מחילה, יש תלוי מתי. אז צריכה דברים, אדם מן השורה, דבר איתו בנחת. אבל לפעמים, זה רשע, להקהה את שיניו. לא כך כתוב בהגדה של פסח. כן, מכך לומדים כמה צריך אדם בראש השנה. להכין את עצמו, כי זה יום דין. ממש כל הספרים פתוחים לפניו. וגם עוד יותר, לא רק מה שהיה בשנה האחרונה, הרשש כותב, כל השנים שעברו דנים את האדם. על כל השנים שעברו. ממשיך וכותב, ולא רק השנים שעברו. אלא מה היה איתו בגלגולים הקודמים? כל מה שעבר עליו, הכל דנים אותו. השם מרחם. תראה מה עלתה לו לנחום איש גם זו.
גדול גדול בתורה היה, ענק. הוא היה אומר על כל דבר, גם זו לטובה. כמה ניסים עשה איתו הקדוש ברוך הוא. והגמרא מספרת עליו, בסרט הענית, שבסוף ימיו, חסון החכמים מבקר אותו. ראו אותו, שוכב על מיטה, והיה לו עליכם, סומא בשתי עיניו, גידם בשתי ידיו, קטע בשתי רגליו, וכל גופו מלא שחין. החוזה פוזיאסיס, שם שמו. אז הנמלים יכולים לעלות עליו ולאכול לו את העור. אז כדי שלא יבואו נמלים, שמו ספלים של מים תחת רגלי המיטה, ארבעה ספלים. נכנסו החכמים, ראו אותו במצב כזה, והבית היה מתרעוע. מיד באו להוציא אותו משם, שלא ייפול עליו הבית. אמר להם, לא, תוציאו קודם את כל הרהיטים. אחר כך הוציאו אותו. אמר, למה? אמר, אתם תשמעו מה שאני אומר, תעשו מה אני אומר. הוציאו את כל הרהיטים, בסוף הוציאו אותו אחרון. הוציאו אותו אחרון, נפל הבית. אמר להם, אני ידעתי שאיך שהוציאו אותו, הבית ייפול. אז לא אסור, כל הכלים והרהיטים, הכל ילך לאבדון ולתשחית. לכן אני ביקשתי, תעשו כך. אומר הרמ"א מפן ומקשה, מה קורה פה? מה היה המעשה? שאלו אותו, מה המעשה? את חומש גמזו. שאלו אותו, למה זה קרה לך? אמר להם, תשמעו מה היה. יום אחד הוא חזר מבית חמיב. חזר מבית חמיב, ורואה, אחרי כמה שבועיים, שלושה, עשה בילה שם, שלח איתו מסע שלושה חמורים, לא חמורים כאלה של... חמורים לובים. חמור לובי זה כמו שלושה גמלים. חמור לובי, עוד לפני שנולד קדאפי, רבי את אבו, למח שמו וזכרו, שוגע היה, כמו כל ה... קיצור הדברים, זה המור, שלושה חמורים, חמור אחד היה מלא עליו כל מיני מאכלים, והכל קשור, חמור שני, כל מיני משקאות, ינות, מה אתה רוצה, לחיים, הכל היה שם. חמור שלישי, כל מיני בגדים ומתנות, מגדנות, בונבוניירות, מתנות, אני יודע, תכשיטים, בגדים, והוא הולך איתם, והנה בא אני אחד עומד, שוכב ברצפה שם, בצד הדרך. אומר לו, רבי תרחם עליי, תן לו משהו לאכול. אמר, חכה, אני אתיר את הכושר של החבורים. עד שהוא התחיל להתיר, והיה כמה קשרים, קשר, פרק את המטען, בינתיים העני הזה מת. בחר, נחום משגמצו ואמר, ידיו שלא מהרו, התקטעו, רגליו, כך יהיה לו, עיניו, הסתמאו. ולא נח עד שאמר כל גופו יהיה מלא שחין. רמ"א מפנו היה דור אחרי מרן רבי יוסף קארו, רבנו מנחם עזריה מפנו. הרבה פעמים תראו בשולחן ערוך, אם זה מגן אברהם, או בעיר היטב, או אפילו תורי זהב, כותבים כתב מ"ע. מי זה מ"ע? מנחם עזריה, היה חותם מנחם עזריה. כתב, זה רבי מנחם עזריה מפנו. גאון אדיר, גם בהלכה, ובקבלה לא היה כמוהו. היה באיטליה. אז הוא כותב, למה קרה? מסכן, נכון, יש גם זו, בלו ברגע האחרון, אני ברגע האחרון, אני אז כבר בטח שבוע שלם היה סובל מרעב. למה בדיוק? אומר, תשמע, הוא היה גלגול של לוט. ולכן, הוא אמר לחכמים,
אל תפנו את הבית, אלא קודם תפנו, תפנו קודם את הבית, אחר תפנו אותו. כי מה היה עם לוט? הוא אומר לו המלאך, לבקתי הופכי את העיר עד אשר תצא משם. אז כל עוד ולוט היה בעיר, העיר לא נהפכה. אז אחרי שלוט יצאה, לוט ועמורה ואדמה וצבועים רחו. חלס, אין אותה. עכשיו אנשים נוסעים לסדום, להתפרק שם, לבלות שמלכים. מי יודע איזה גלגולים, אלה גם הם. אז אומר, הוא היה גלגול של לוט, ולוט הלך לגור בעיר של רשעים, סדום. והם לא היו מרחמים על עניים, לא רק זה. גמרא אומרת, קצצו את כל האילנות בשביל שאפילו אני לא יבוא לשבת בצל של האילנות. ומי שהיה נותן צדקה היו הורגים אותו. ועוד כל מיני, זה רשע היה חוקי סדום ועמורה. עכשיו אלה הולכים בדרך שלהם, שמצילנו. קיצור הדברים, אומר, בגלל שהוא היה גלגולות, אז בא לחפר, בא לחפר, וקרה לו כל המקרה הזה. אז אם כן, מה יוצא מפה? שדנים את האדם ביום ראש השנה, ולא רק ביום ראש השנה, אלא בכל 10 ימי תשובה. כך כתוב בפוסקים. פוסקים כותבים, מביא אותם מרן הבית יוסף, שבעשרת ימי תשובה, שמה הכוחות שקולים. מה כתוב בגמרא? אמר רבי יוחנן, אמר רבי קרוספדאי, 3 ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של צדיקים גמורים, אחד של רשעים גמורים, אחד של בינונים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיתה, בינונים תלויים ועומדים עד יום הכיפורים. זה שאנחנו אומרים בתפילה, עד שתחוננו, אם כעבדים, איננו לך תלויות. זה בינונים. עד שתחוננו, תוציא לאור משפטנו קדוש. מתי? ביום הכיפורים. אז אם כן, תלויים ועומדים. אומר מרן בית יוסף מביא, שיזהר האדם בעשרת ימי תשובה, גם דברים שהוא בשאר השנה מקל בהם. דוגמה, יש כאלה, או נאמר, אוכל פת של גויים, של מאפייה גויים, אז הוא מקל בזה. בעשרת ימי תשובה לא יאכל. וכן, אדם אוכל, נגיד, חלב שחלבו גוי. אפילו שישראל עומד עליו, אבל אי אפשר לדעת, לפעמים. בעשרת ימי תשובה תחמיר. עכשיו, תמיד שהייתי קורא את ההלכה הזאת, לא מבין, מה? יש הלכה מיוחדת לשאר השנה, והלכה מיוחדת עשרת ימי תשובה, וזה נראה כמו משחק חלילה, שאתה בא ביום עשרת ימי תשובה ואתה שומר. לא, אומר תיזהר. בעשרת ימי תשובה תדע, המאזניים שקולים. שקולים. אם עשה אדם איזה עבירה אחת, ברגע אחד, כף חובה. עשה איזה מצווה, אבל מצווה ככה יקרה, ברגע אחד כף זכות. לכן צריך להיזהר בעשרת ימי תשובה יותר מהכל. זה מערב ראש השנה ועד סוף הנעילה של כיפור. אדם צריך להיזהר שלא לעשות איזה דבר. ועוד, הגמרא בעצמה במסכת קידושין, דף ט', מה שם המקשה? כל העושה מצווה, כתוב במשנה, כל העושה מצווה אחת, מטיבים לו, מאריכים לו ימיו ושנותיו, ונוחל את הארץ, וזוכה לעולם הבא. שואלת הגמרא, ומין היא, אלו דברים שאדם עושה אותם, אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, ואלו אין כיבודה בהם, מתחסדים וכוחולים, מכנס הזוכים, והשכמה בית הכנסת, השם בית המדרש, תלמוד תורה כנגד כולם, אז משיבה הגמרא בסוף, מסקנה, שם כמה תירוצים של אביי, רבה ועוד. התירוץ הוא
שהמצווה, תיקח את הרשימה הזאת של אלו דברים, אחד מהם, אם אתה, אם המשקל בראש השנה יוצא שווה, זכויות וחובות אותה מידה, אותו קו. אם אתה יש לך שכל ומזל, תיזהר באחד מהדברים שכתוב במשנה הזאת. אלו דברים שאדם עושה אותם, שקיימת פירות בעולם הזה, קיימת לעולם הבא. תעשה מצוות ביקור חולים, תלך תראה איזה חולה, תתן לו איזה סכום כדי שיתרפא, תנחם אבלים לא עליכם. תשכים לבית הכנסת, מה זה להשכים בית הכנסת? הרמק, רבן משה קורדווירה אומר, לא הכוונה שאם אמרו מחר שחרית, רבותיי בשעה שש, והוא בא בדקה לשש או בשש בדיוק, לא, אומר זה לא השכמה. תבוא ברבע לשש, זה נקרא השכמת בית הכנסת. משכים, בא לפני הזמן. אז בעשרת ימי תשובה, די לאדם להיזהר מאוד לעשות דברים שבכל השנה הוא לא נזהר בהם. בעשרת ימי תשובה הוא מחמיר יותר. למה? יש בזה יכולת להכריע לקו זכות. רבותיי, זה החיים שלנו, זה העתיד שלנו. לפעמים תראו איזה נורא והיום. היום אחד השמיע לי הקלטה של עדות של איזה איש של איחוד הצלה, לא יודע של מי, שהיה במירון. תאמין לי, בכיתי. הוא מתאר איך נפלו המתים שם, איך אחד על השני. תארו לכם, אסון כזה נורא קרה. 45 אנשים שכבו אחד זה על גב זה, ואף אחד לא שומע את השני. ובצד השני רוקדים, ופה מתים. וצועקים הצילו. זה הכל נכתב בראש השנה. מהזכות נופכים את הדין. עכשיו, אתה יודע, מי יודע מה עומד להיות? היה סיפר לי פעם אבא, לפני, בשנת תשח, קוראים לזה היום 48. היה פגזים פה. הקימו את המדינה, ואלה המשוגעים עושים כחוגגים, אתם יודעים, מה יש לחגוג? אז התחילה המלחמה. אתה עכשיו עושה את החגיגות, מה החגיגות? אז הם עשו חגיגות. היה באייר, והתחילה המלחמה, הבריטים עשו את הארץ. ואז 9 חודשים היה פה נורא ואיום. היו נופלים פגזים כמו גשם. אני זוכר את ששת הימים, היה בירושלים, היינו 40,000 פגזים בלילה אחד, זה רק עלינו, זה חסידה קדישה לישמעאל. אבא של עבדאללה. חוסן, אבן טלאל, אבן עבדאללה, אבן חוסן. הוא זרק עלינו בירושלים 40,000 פגזים. וניצלנו. לולא הזמן שהיה לנו, אז היה חיים בלעונו. אז היה, אני מדבר אתכם כעת על תשח, היה איזה חכם אחד, היה יושב על הארץ כל הזמן ובוכה. וצועק לקדוש ברוך הוא, אנחנו בנים שלך, אנחנו בארץ ישראל, בירושלים. מה זה הדברים האלה? כל יום היה חוזר וצועק ובוכה ובוכה ובוכה. באו אליו יום אחד בחלום, ואמרו לו, תשמע, אל תתלונן על השמיים, אתה לא יודע איזה ניסים ונפלאות יש לכם. כל פגז ופגז שיורים, עומדים מלאכי השרת שם ומתחננים לפני השם יתברך. עומדים נשמות הצדיקים, עומדים נשמות האבות והאימהות בגן עדן ומתפללים עליכם. ואז מה שיורד ונופל על איזה מישהו זה אולי 1 מ-1,000. זה אמת ככה. תראה אצל הגויים, כשיש איזו מלחמה, מתים אלפים. תאונת דרכים, פחות מ-40 הרוגים, אתה לא שומע על זה. לפעמים זה 400. בהודו בכלל, הם נוסעים שם, עולים על האוטובוסים, אתה רואה אותם בתמונות על הגגות, ונוחתים מהגגות ישר לוואדי, ישר לקבר,
בלי חברה קדישה, בלי דשלם, בלי מצבה, בלי כלום. אבל בישראל, איזה ניסים. איזה ניסים ונפלאות. אבל עכשיו האבונות הרבים. תתפלל, הממשלה הזאת קמה, ותראו איזה גזרות התחילו, ותראו את המצב היום, שנדבר על היום ממש. 20 הרוגים ליום יש כעת מהקורונה. זהירות. 1,000 חולים ליום נוספים. כמה מצב צריך תפילה. לכן אנחנו רבותיי, בבקשה, נתעורר בלב. לעשות רצונו לעובדו בלבב שלם. מה זה לבב שלם? לא בשביל כבוד, לא בשביל חיים, לא בשביל... נשמח את אבא שבשמיים. כל המצוות שנעשה, כל התורה שאנחנו עושים, אנחנו אומרים מראש, לעשות נחת רוח ליוצרנו, ולעשות רצון בורנו. השם מזכה אותנו שנעשה את זה באמת כך. אז על ידי זה, בעזרת השם, כולכם, כולנו, נכתב ונחתם בספר חיים טובים. ספרם של צדיקים. ובטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. ותהיה השנה הבאה עלינו לטובה, שנת גאולה, שנת ישועה, שנת בריאות, שנת חיים טובים, שנת רפואה שלמה, שנה שפרנסה טובה בשפע לכולם, לכל עם ישראל. וישיב בתשובה את כל עם ישראל לקרוב, ויחזירנו לביתנו, לבית המקדש, נראה אותו בנוי ומשוכלל ביופיו ובהדרו. חזקו ואמצו, ויהיה השם עמכם תמיד. יש ספרים בחוץ רבותיי, יש ביניהם סידורים של יום כיפור, שאדם מתפלל בראש השנה ביום כיפור וידע מה הוא מתפלל. סידורים פול ציון, ויש עוד ספרים שבקשר לכל החגים, מה שצריך, יש בחוץ, אבל בבקשה, תזכו למצוות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.